תמיד יהיה את פרס. את שמעון פרס. שמעון פרס תמיד יהיה. תמיד יהיה, ראיתם אותו אתמול בטקס. זה פשוט היה נפלא, הייתי הכל. הייתי על תקן ממלא מקום ראש הממשלה, והייתי על תקן יושב ראש הכנסת, והייתי על תקן... מה עוד? שר לענייני ירושלים. שר לענייני הגליל. גליל ו... רק לא שלטתי על המצעד. ואז ראו את התמונה של בן גוריון שהם עשו הילדים, ואז פרס אמר, מניאקים, בואי יכלו לעשות אותי, מה זה הדבר הזה? למה לא אותי? באמת. אולי שאמרתי בקצב ששימון לא יעשו אותו אף פעם. יפה. כן, בידר, אתה, כן. אתה איתנו כאן, אבל יד המיקרופון ועומדת. אני רוצה הגדולה לספר, מכולם. אני יכול לספר משהו ליפה ירקוני? אתה יכול לספר. כן, יום אחד. קודם כל אני אגיד עוד פעם שלום ליפה. לא, לא, שיספר. השיחת טלפון הכי הזויה שהייתה לך בחיים, את יודעת איזה שיחה? לא. סוף סוף יצא לי להיפגש איתך, להגיד לך. קיבלתי יום אחד טלפון מיצחק שמיר. שהוא רוצה לבוא לבית אבות שאת מפרסמת. את זוכרת את השיחה הזאת? ואת המלץ לשמיר, אמרת לו איזה מקום יפה, איזה בית אבות, יש מגרשי טניס. זוכרת את זה? בסוף אמרתי לך שזה לא יצחק שמיר, שזה יוסי וידר, אמרת לי, לא נכון, זה יצחק שמיר. אבל זה לא יצחק שמיר. יפה ירקוני, שלום לך. היי, שלום. כבר מתגעגעת לאולפן הזה, פעם הייתי באה הנה פעמיים בשבוע. הנה, אז את באה ביום העצמאות הכי טוב, אני מחזיק פה איזה גליל. שלב כתוב, המספר האחרון, 2192, מה זה אומר? עשיתי רשימה של כל השירים שהקלטתי מאז שהתחלתי, ועוד לא גמרתי. בטוח שלא, בטוח שלא. אבל עכשיו אם אתה תשים אצבע על אחת מהשירים, אני אשיר את זה. בבקשה, הנה, אני אעשה פה ספונטני, האמיני יום יבוא. היום מחור היא מלחמתנו, לכן רחוק אני מכאן תחוגינה את פגישתנו במטבחנו הקטן על מקומי שבחרתי הוא הרים מיין מלא כוסי תראי נעילו זה אני הוא יושב איתך כולם שרים את הפזמון איתי אמיר, יום יבוא, עוד יהיה מבטיח לך לכבד אותך לבוא, והכל להשיח לך אמיר, יום יבוא, טוב יהיה מבטיח לך לכבד אותך לבוא, והכל להשיח כשנופחים הדרדנים המרגמות נהנחות אז מחשבתי תעבירני אלייך רעה ואחות ואז אדע לקרב יש טעם אף כי המחיר יקר מאוד כדי שיום יבוא אי פעם נוכל לישון פה ולחיות כולם יום יבוא, טוב יהיה מבטיח לך לכבד אותך לבוא והכל להשיח לך אמיר יום יבוא, טוב יהיה מבטיח לך לכבד אותך לבוא והכל להשיח לך הירקוני, את השיר הזה כתבו שני הג'ינג'ים, אתה יודע? מי? רפאל קלצ'קין והבן זוג שלו מי היה? מנשקה בערב. מנשקה בערב. והם הביאו לי את זה יום לפני פעולה שיצאה ואמר את חייבת לשיר, אני הייתי בחטיבת גבעתי. ואני שרתי את השיר הזה, הם יצאו לפעולה, הייתי אלחוטאית, ובדרך חזרה, אחרי שעברו את הצרה הגדולה, על המשוריינים היה כתוב, האמיני יום יבוא יפה. יש לי תמונה כזאת. יפה, את יכולה לזכור כמה פעמים שרת את השיר הזה? וואה, הרבה הרבה. את כל השירים שלי בעצם שרתי הרבה. ואני אוהבת את כולם. נחום גם כן כתב לי משהו, אני רק לא זוכרת מה, איפה אתה?
שיר לי על שמחה, שיר לי על פריחה, שיר על אהבה ושיר על שמנו. ואחר כך עשיתי טבדה בדה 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 טבדי בדה בדה בדה. איפה נחצ'ה? נחצ'ה, בוא תיכנס, נחצ'ה. איזה שיר נפלא זה. אבל אנחנו עכשיו כשהיינו ילדים. כשהיינו ילדים שיחקנו בחולות על שפת המים הכחולים, איבדנו דלי של פח וקף של פח עם המבדה צד הדמעת ילדות של ילד מתייפח. כולם איתי? דבר לא, דבר לא. כשהיינו בחורים טיילנו בחולות עם נערות בטלטלים, ברחן נפר נשמת בחול, בחול הזה נספגו דמעות שותקות של לב מבין יודע. כולם? דבר לא, דבר לא. כשהיינו בחורים צעדנו בחולות בנשק ירי חגורים, את רעה וחבר נפל בחול, בחול הזה נספגו דמעות שותקות של לב מבין יודע. דבר לא, דבר לא. והנה ילדי גדל והרוחות נושאות אותם חולות גלים גלים, על לי של פח שכבר איבד בחול, על אהבה ואם חבר ייפול גם הוא דמעה יורידה. דבר לא, יפה, אני יודע על דבר ספונטני לחלוטין, יש לי בקשה. הנה רותי הבת שלך פה על יד. לא תחממנו שום דבר. איזה טנגו אחד. רותי, ילך? רק אתמול בלילה שרתי את זה. ניפגש מחר בשבע, אצל אלי שבע, משהו. לא, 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 דווקא. איזה טנגו? אנא תאמר לי שלום, זה יותר טוב. אנא תאמר לי שלום, בטח, בבקשה. כדור שמיים ובוקר קר, גשם תופף על שמשו, רטט שפתיי, חיוך קומה, צחוק בעיניים דומו, רציף רכבת, פנס חיבק, בתחנה עזובה, אש ושלהבת, גרבה בועל, כי הפרידה עצובה, כולם, על מה תאמר לי שלום? תבור בים של דמעות ואין עוד שחר ליום, מהו מהלילות, לכן עלינה תאמר שלום, נמור רק להתראות. אני אמרה איזה כופות ידייך כבר שרתי? לא חשוב, אז יהיה עוד פעם כופות אותה נחבק, מחוק דוהר על שעון, חברו פניך, גרון חונה, כן זה צלצול אחרון, שמשה נופלת, עוד הנשיקה. פה אני משחקת תמיד עם בן זוג ואני אומרת לו שמשה נופלת עוד נשיקה, והוא לא נותן לי נשיקה, ואני ממשיכה, שמשה נופלת, אולי חצי שעה, עוד נשיקה. אחר כך, עוד הפעם, תמיד בא איזה למח אחד שלא מבין מה אני אומרת. ובסוף הוא כבר מבין, אומרים לו, תן לה, תן לה. אלא תאמר לי שלום, הם רק להתראות. שחר ליום
להגיד להתראות. רק להתראות. עם רואינה להתראות. פרה פרה פרה.